שלום, אני פטל, וברוכים השבים מפוקימון אדומש. פעם שעברה הגעתי למערה הזאת והתחלתי להיכנס אליה, ואני מקווה מאוד שמה שהיא עושה היא מובילה אותי מכאן לכאן, כדי שנוכל להמשיך לשוט. אולי אני טועה? וגם במערה הזאת סוף סוף היו את האבנים שאני יכול לדחוף, שלא הבנתי בשביל מה יש לי את היכולת הזאת. אני דוחף אותם לחורים. ציידה, כבר יש לי ציידה. נו באמת. מהט! פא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 
או אני יכול לפעול לבחורים האלה, נכון? היי, סיל, זה פוקימון שאין לי. מתקפת מהירות. חושב שזה לא ירוג אותו? לא רע. אז אני ארעיל אותו. כדי ש... אוי, הוא מאוד מורל. הוא יושב כדי לרפא את עצמו. אבל הוא מורל, אז זה בסדר. הוא לא מורל? השינה ריפאה אותו מהרעל? כנראה שכן, כנראה שאי אפשר להיות גם ישן וגם מורל. מה אתם אומרים, אני אצליח לא להרוג אותו? נכשלתי בלא להרוג אותו. וואי, כל החורים האלה פה מפחידים אותי שאני אלך פה לאיבוד. רגע. לא, חשבתי אולי יש פה איזשהו חפץ שמסתתר. סיילה, כן לי כוח. אין לי כוח עליך, ברבז. גולדאק, אתה מתפתח את פסיידק, אז גם אין לי סיבה לתפוס אותו. ביי. רווייב, נחמד. זובאט. אוי. הרוח הזה כבר לא נחמד לי. אני לא אוהב מקומות כאלה שאין לך מושג לאן ללכת, אין לך מושג מה ההמשך, או מה המקום שאתה כבר ראית בו, או מה המקום שאתה עדיין לא היית בו. לא אוהב דברים כאלה. הנה אבנים כאלה. אין לי מושג לאן אני הולך. אני לא יכול לשחות בזה כי זה חזק מדי הזרם. מצאתי אולטרבול, כמה נחמד. וזה עצה, אבנים יכולות לשנות את זרימת המים. אני יכול לשחות רק עם איזה כיוונים מסוימים, אוקיי. סיב, יאללה, בוא נשחות אותו. בוא נרעיל אותו כבר עכשיו. כן, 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 שמענו עליך. זה בדלי פויזן, אני לא חייב להבין את זה. זה כבר יותר נחמד.
אוקיי, בוא נזרוק עליו פה כדור. רגיל. נראה לי שאני אצליח לתפוס אותו עם רגיל. שינג. הידד. יופ. טוב, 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 טוב. וואי, אני כבר... סכנה, זרם חזק. אה, פה אני יכול לסחוט. ואין לי זרם שמזיז אותי ל... פה יש לי זרם שמזיז אותי. אה, הוא מרחיק אותי מכאן, אוקיי. דוחפתי למעלה. עוד סיל, אבל כבר יש לי אחד כזה. אם אני נפל לבור, לאן זה יוביל אותי? לתוך המים. וזה מחזיר אותי לכאן, אוקיי. אבל אני אוכל אולי לשנות את הכיוון. טוב, וזה איפה שהייתי הרגע. ואין לי מה לעשות כאן. איפה באתי? אני לא זוכר אפילו מאיפה הגעתי. אה, אוקיי, אז מכאן הגעתי. בסולם הזה אני ירדתי ממנו או שזה הגעתי ממקום אחר? לא זוכר. מקום הזה מסבך. הקרבות האלה מוצאות לך את ה... אוקיי, מכאן אני הגעתי, אני זוכר את זה. פס, פס, פס. עכשיו במעלה זה מוביל אותי לזרם שמעיף אותי לאנשהו. כאן יש לי איזשהו חפץ בלתי נראה. לא? אהה, איך אני יכול להפיל את הדברים האלה בבור? כנראה מה שצריך לעשות זה להפיל את הדברים האלה בבור. אולי אני גם צריך ליפול בבור? אוקיי, אבל איך את זה אני מפיל? אה! וואי, אני מה זה לא את הדברים האלה. אם אני אפול פה... אה! כאן, לאן זה יביל אותי? אוקיי, אני צריך, זה השני ש... אבל איך אני מגיע לשם? אני צריך ליפול לשם? וואי, איזה מקום מעצבן? לא הייתי מקום האלה. אני מנחש שאני צריך ליפול לכאן מלמעלה, ואז ברגע שאני נופל לכאן אני יכול לדחוף את האבן הזאתי. קצת, ואז אני אחר... כנראה. ווטרסטורם. הוא
באמת, כמו שעשיתי שני צעדים, זה מה שמעצבן אותי, שאתה לא יכול לעשות שני צעדים שמוציאים לך עם המקרבור. צריך לי מפה של המקום הזה להבין לאן צריך ללכת. נראה לי שאני חוזר אחורה. כמה קומות יש למערה הזאת? 3-4 קומות? זאת הכניסה, נכון? אוקיי. עכשיו פה אני זוכר, הנה, חשבתי שדחפתי את זה. זכרתי בפעם הקודמת ששיחקתי, זכרתי, אני חשבתי שדחפתי את אבן לתוך בור. אולי לא שמרתי? אולי היה פה כמה אבנים? אולי ברגע שיצאתי זה חוזר? לא יודע. בואו נראה לאן זה הוביל אותי. כן. אני נפלתי עכשיו איזה 4 קומות. אוקיי. ואני חוזרתי לכאן. אתם יודעים מה? לא יודע למה לא עשיתי את זה עד עכשיו. אמרתי אולי אני אתפוס פה פוקימונים מעניינים, אבל חוץ מהסיל הזה אין פוקימונים מעניינים. איפה המקס רפל שלי? זהו, עכשיו הם יעזרו אותנו בשקט. שאני רגע דחפתי, נכון? כי זאת ההתחלה, אז... מה זה? אני זוכר הייתי כאן, נכון? נראה לי גם דחפתי, נפלתי שם. עוד מקס אפל, אני פשוט הולך לשרוף פה את כל המקס אפלים שלי במערה הזאת. כאילו איזה מקום שעדיין לא הייתי בו? נראה לי ש... זה מוריד אותי למטה, ואני מנחש שזאת אותה אבן שהרגע זרקתי. אוקיי, זה מקום שאני כבר מכיר. וזה נראה לי חוסם זרימה של מים. נכון? כן. הנה, אז עכשיו אני יכול לשוט פה. שאני רוצה, סבבה. ככה זה פותח לי בעצם מה? מקום חדש. טוב, אתם יודעים מה? פה נגמר המשחק שלי. פעם בה אני אמשיך לשוטט במערה הזאת. בינתיים, תשכחו להגיב, תירשם לערוץ, לשתף את הסרטון, ויאללה ביי!